הופה! אתם צופים עכשיו במטקות של רפאל ונוף, והיא קצת זורקת אל כל המקומות חוץ מאליו, אבל בסדר, הם מסתדרים. יופי נופת. הופה, יופי, עכשיו הוא מחזיר לה. בוא נראה מה קורה פה. בוא נראה. איוש, מי זה פה? אייטו, איפה צביקה? צביקה, שמי הכל. צביקה, מה המצב? יפים. לא סתם, תקומו כבר בוקר לשמות, יאללה, צריכה לצלם, תמונות, סרטונים, אין זמן. אוי אוי. טוב, אז יאללה, מהר תקום, סורי. פה זה אוהל, עזבו, לא ניכנס, נחסוך את הזה, וסתכלו את חן, חושבתי משתזפת. בקרוב. שנייה, אני רצה לשם. סתכלו את נדב מכדרר על הכדורים שלו. תגידו, נשאר משהו במדורה הזאת? איי. טוב, שימו משהו. הם כבר קמו. כן, יאללה, מספיק בוקר, ים, בלגן עם מתקות, קדימה, אין זמן. לא באנו לפה לישון.